כתבנו הפוליטי, תודה רבה. ולקראת הנאום הזה שיהיה באנגלית רהוטה, אין ספק, באמת מבין המועמדים נדמה לי לראשות ממשלה, בעניין הזה לפחות ראש הממשלה בוודאי אוחז במקום הראשון, אבל לורי הוברמן, מנטור בכירים לאנגלית, עבורו, את רמת האנגלית של המועמדים האחרים לראשות ממשלה. לורי הוברמן, שלום. צהריים טובים. אתה אפילו מצויד בהקלטות. אז קודם כל בוא נאמר, אין ספק, אם נתחיל רגע בנתניהו, אין ספק שהוא בראש הרשימה של דוברי האנגלית, במובן הזה הוא נבחר, הוא מספר אחת, נכון? כמובן, אני ניתחתי את זה גם לא מבחינת הדקדוק וכל מה שלמדנו לבגרות, אלא איך אנחנו נשמעים באוזני המאזינים בחול. אנחנו צריכים שיצקו אותנו בכבוד, ואם אנחנו צריכים לתאר תמונות קשות של ילדים הרוגים בעזה, לפחות שהאנגלית תהיה טובה, מובנת וברורה. כן, אוקיי, אז מה מצאת? בוא נלך אחד אחד. אז כמו שאת אומרת, ראש הממשלה בנימין נתניהו נמצא בראש הרשימה, וזה מהסיבה פשוטה שהוא למד 6 שנים בתיכון בפילדלפיה, ומעבר ללימודים שם הוא גם היה במועדון הדיבייט, ששם באמת אתה צריך לדבר בשפה ברורה כדי לשכנע אחרים לטובת עניינך. בוא נשמע דוגמה. כן? שנשמע דוגמה? הנה. נכון. Here's a diagram. This is a bomb. This is a fuse. In the case of Iran's nuclear plans to build a bomb, this bomb has to be filled with enough enriched uranium. And Iran has to go through 3 stages. The first stage, they have to enrich enough low-enriched uranium. The second stage, they have to enrich enough medium-enriched uranium. כן, לורי הוברמן, איזושהי הערה לאנגלית שמר נתניהו? יש מי שאומר שהוא מתראיין יותר טוב באנגלית מאשר בעברית. את זה אני אשאיר לאבשלום קור, אבל הוא בהחלט, יש לו את כל הניואנסים, יש לו את המבטא, הכל ברור, ובגלל זה הוא מבוקש בכל כלי המדיה בחו"ל. אוקיי, בוא נלך השני בתור שר הכלכלה בנט, בוא נשמע ואז תנתח אותו. אולי נשמע משפט שלו, כן. Everyone understands the rights of nations to protect their integrity and to protect their citizens, but by any stretch of the imagination, is Israel's response not disproportionate here? Are you kidding me? If 1,000 missiles were shot on your home and on your family, like they were this morning, would you be talking about the proportional? כן, השני בתור הוא כמובן בנט, כן. אוקיי, נפתלי בנט ויצחק הרצוג שמתי ביחד, כי הם בקבוצה של בתים דוברי אנגלית. בנט כמובן עם הורים מארצות הברית והרצוג עם משפחה אירית מפורסמת. כאן בקטע הזה הוא מתראיין בסקיי ניוז במהלך צוק איתן, והתשובה שלו פשוט טבעי, אותנטי, בטון הקול המתאים, ופשוט מייצג אותנו בהחלט. אבל המבטא לא, מושלם זה לא. קצת פחות, אבל אמריקאי בהחלט, ואנחנו בארץ אוהבים את המבטא האמריקאי. אני כיליד אנגליה פוגש אנשים שמעדיפים את המבטא האמריקאי על פני המבטא האנגלי, אז כך שמה שנקרא יש לו את זה. כן, אז אוקיי, בנט, אתה רוצה לעשות ציון לאנגלית שלו? בואו נגיד 9, אני לא אוהב לתת ציונים, כי כל אחד יש לו את הסגנון שלו, אבל בהחלט ראוי ביותר, וגם הוא הופיע לא מעט פעמים ברעיונות שונות במהלך המבצע. בואו נשמע את הרצוג. You cannot be a political party on the one hand, and on the other hand having an army of your own, do whatever the heck you want, terrorize people all over the region, and undermine the whole notion of peace. Hamas refuses to agree or accept peace agreements with Israel. כן, לא הוברמן. אוקיי, אז מה שקורה פה, הוא משתמש בביטוי שהרבה מאוד משתבחים, הרבה בכירים שאני עובד איתם. On the one hand, on the other hand. אנחנו בדרך כלל אומרים on one side, on the other side. here הוא קולע בדיוק. With all due respect הוא אומר, what the heck. what the heck, שזה ביטוי מאוד עממי, כן. אז שוב, זה אותנטי וקל וקליט לקהל בחו"ל. כן, יש לו את השפה, יש לו את אוצר המילים, מבטא? קצת, אני ציפיתי לשמוע קצת יותר אירית, אבל בסדר, הוא לא יותר מדי ישראלי לצורך העניין, והמסר ברור זה מה שחשוב. עובר בשלום. יושבת ראש המחנה הציוני. Usually people are asking about the need to strengthen the moderates. This is true.
But it's a zero-sum game between Haniya and Abu Mazen, between Hamas and Fatah. And in order to strengthen the moderates and the legitimate government, we need to weaken the others. אוקיי, מה אנחנו אומרים על הגברת לבני? אז אוקיי, אז ציפי לבני ויאיר לפיד, שאנחנו נשמע, אני מקווה עוד מעט, הם ילידי הארץ, ולכן הם מתחילים מנקודה קצת יותר נמוכה. כאן המבטא שלה די בולט, ואנחנו שומעים דה במקום זה. אני אומר מודרט, היא אומרת מודרייט, כמו המספר 8, ופה ושם איזה H חסר. אפשר לשפר משהו במבטא, אתה אומר. אוצר מילים בסדר, רק מבטא לשנות? אז העניין הוא שבאנגליה רגילים למבטא ההודי, למשל דבר שקשה לנו. אנחנו צריכים להבין ששם אולי המבטא הישראלי קשה לאוזניים שלהם, ואנחנו צריכים להעביר את המסר בצורה ברורה ביותר. אז גברת לבני, נא לשפשף את המבטא, בוא נשמע את יאיר לפיד, יש עתיד. Well, first of all, this, as I was saying, everyone who's being hurt is a tragedy. Of course, the death of children is heartbreaking and a terrible tragedy, and we are doing our best to avoid it. I mean, you have to remember, in Israel, when a child is being hurt, and a Palestinian child is being hurt, we lower our voices and we are doing everything we can to avoid. But on the other side, there's somebody who's aiming at children. מה, רוברמן, תודה, זה נשמע טוב. יותר טוב מטוב. זה נשמע טוב, אבל מצד אחד עוד פעם יש לנו on one side, on the other side, ושם באמצע הוא חיפש איזה ביטוי שאני לא בטוח שאני מבין בעברית מה הוא רצה להגיד. בוודאי לא our voices, להנמיך את קולנו, אלא to play it down, or not to make a song and dance. שם חסר הקטע שיש לדוברי אנגלית, או לאלה שילידי בתים מדוברי אנגלית, שהיו יכולים למלא את החלל הזה. המבטא אבל לא רע בכלל, נכון? בכלל לא, הוא עושה מאמץ, ומי שרואה את הקליפ הזה ביוטיוב רואה איך הוא באמת מזיז את הפה ואת השפתיים ועושה מאמץ להישמע אותנטי. מכאן לשר החוץ ליברמן, בבקשה. First of all, I think that there are many misunderstandings regarding the Middle East. When you ask me about the peace in the Middle East, what's your intention? It's a peace in Iraq, it's a peace in Egypt, in Syria, in Libya, in Yemen. כן, מר הוברמן, יש פה כל מיני שיפורים, אה? מר הוברמן? לורי הוברמן? כן, אני פה. יש פה כל מיני שיפור אצל ליברמן, נכון? העיקר, קודם כל הבעיה היא המבטא למעשה הכפול, גם ישראלי וגם כיוליד מולדובה, גם את המבטא הרוסי. בנוסף לזה, הוא לא מזיז את השפתיים. זה אולי לא ניכר למאזינים ברדיו, אבל הוא לא מזיז שפתיים, read my lips לא יעבוד, ושוב, זה פשוט מקשה על מי שמזין וצריכים להתרכז. אז אולי זאת הבעיה שלו כשר החוץ, אתה אומר. אולי. תשמעי, היה לנו שר החוץ לכן הוא דיבר בצרפתית, שזה שוב שפה מכובדת, וכאן יש קצת בעיה שהוא מייצג אותנו כשר החוץ, אין ספק. כן, יש בעיה. תודה רבה, לורי הוברמן. בשעה בהמון עירייה נלחם כבר שבועיים, נלחמים שבועיים על חייו לאחר שהוא